הוא בין אנשי העסקים המוכרים ביותר בישראל, יש לו כיפה על הראש ואמונה בלב, ובדרך כלל הוא מחייך גם כשכועסים עליו, בגלל שהוא העלה לנו את מחירי הקפה מחמישה שקלים לשישה שקלים. ביום-יום הוא איש עסקים עסוק, היום הוא כאן, פנוי מתמיד, כדי להכיר לנו את הצדדים של האישיות שלו שלא נחשפו מעולם. שלום לך אבי כץ. בברכה. מה נשמע? ברוך השם, בסדר. אני מאוד שמחה שאתה מתארח אצלי בתוכנית. שמחתך שמחתי. תסביר לי פעם אחת ולתמיד, מה זה אומר להיות איש עסקים? כי לפני כמה ימים הבן שלי אמר לי, היה לו איזו סוגיה בגמרא, והוא ממש התקשה איתה והוא לא הסתדר, והוא אומר, עזבי, אם אני אהיה איש עסקים. וכאילו אמרתי לו, באמת, מה זה איש עסקים? קודם כל צריכים לרצות מאוד. כמו כל דבר, אם אתה לא רוצה מאוד, לא נהיה. ברוב העולם לא רוצה מאוד, אז לא נהיה כלום. לא רוצה מאוד מה לעבוד קשה? מה הוא לא רוצה מאוד? כולם רוצים להצליח, כולם רוצים כסף, כולם רוצים... אני רציתי להצליח ברמה שהייתי בוכה בלב, ברמה שהייתי נוסע ביולון ורואה אני בסובארו ומישהו מרצי דס ואומר לעצמי למה אני לא. ברמה שאני נסעתי באוטובוס, שהייתי צעיר, למה אני נוסע באוטובוס? זה אחד. שתיים, האיש עסקים אומרים ניסיון. זאת אומרת, זה מין להיות איש עסקים, זה גם כן צריך, קודם כל צריך לדעת, להיות איש עסקים טוב, צריך לדעת מה כ אם אתה יודע מה כואב לשני, אתה יודע... למכור... רגע, אבל אז אתה יודע מה למכור לו, מה להביא... בוא נדבר על זה לעסקים. אתה יודע לצבוע את מה שחסר לו בצבע של מה שאתה מוכר לו, ואז הוא קונה. אה, וואו. אז רגע, מה הדבר הראשון שאתה עשית בעסקים? בעסקים הייתי, אפשר להגיד, עשיתי סחר בינלאומי. התחלתי לעסוק בסחר בסטוקים. זה הדבר הראשון? הייתי בבית כנסת, ואת יודעת שבבית כנסת, בקריאת התורה, אחרי ההפטרה יוצאים לפעמים החוצה לדבר. נכון. ויצאתי, ודיברתי עם מישהו, והוא Uh, הייתי שכיר תקופה של שנה וחצי. היחידה בחייך? כן, זו גם התקופה היחידה שבו אתה לא מתפלל בבוקר באמת על הפרנסה, כי אתה יודע מה היא תהיה. יואו, זה, זה ממש... היום אני קם ומתפלל כל יום חדש. ברור. התפילה האמיתית. אנחנו אמיתי. עצמאים, אנחנו מרגישים את זה בבשר. אמר פעם, מספרים על איזה יהודי שהרב אמר לו, מה, אתה כל כך מוכר בגל וצועק כל היום וצועק כל היום, כל היום. הוא אומר, בוא תשב ותלמד, ואני אתן לך פרנסה כל חודש. אז הוא חוזר אליו אחרי שבוע, ואמר, אני לא רוצה. הוא אומר, למה? הוא אומר כל כך שהייתי צועק, היה לי אמונה, האמונה הזאת הלכה לי. כל פעם הייתי רואה, הנה הוא יקנה ביגל, הוא יקנה ביגל, הוא יקנה ביגל. וזה נתן לי אמונה, פה אין לי מה לצפות. רוב האנשי העסקים שאני פגשתי, זה אנשי עסקים שהיה להם איזשהו חסך בילדות. לצורך העניין יש לי ילד, הבן הבכור שלי, יש לו חיים דבש, אני כל הזמן צוחקת עליו, איזה חיים של מפונק. חיים מפונקים, איפה אני, איפה אתה, איך אני גדלתי, איך אתה גדלת, והוא מבחינתו... ממש כאילו על מה מדברת, אנחנו רחוקים מאיפה שהוא רוצה להיות, אז זה לא באמת כמה יש לך. שני לכם. דברים, אני אספר לך, אני אענה לך קודם כל. החסך מביא רצון, הרצון מביא חריצות, ופה זה מביא האלף-בית של השירים. ראיתי השירים טיפשים בחיי, וראיתי. גם אני. ראיתי השירים <laughs> חכמים בחיי, וראיתי. השיר עצלן לא ראיתי. התוצאה של החסך, <laughs> <laughs> רגע, <laughs> התוצאה <laughs> של החסך, <laughs> של החסך <laughs> מביאה לרצון, הרצון מביא לחריצות. אין השירים עצלנים. להיות עשיר, אתה צריך להיות חרוץ. רמי לוי יכול להתקשר אליי בעשר בלילה, אני מתקשר, אפשר לקנות חתולה בזול, הוא לא נוסע איתי. זה, אני <laughs> כבר <laughs> לא, <laughs> אני כבר לא, לא, עשיר עצלן אי אפשר להיות. אבל היה חסר לך משהו? אלא לזכות בפיס. נכון, ואז זה גם לא נשאר. אבל היה איזה משהו ספציפי שהיה חסר לך בילדותך? את... את עושה אני... שאלה מכוונת? <laughs> לא, זה, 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 זה... אני הסיפור הקלאסי שלה, של הבן אדם שהחיים שלו היו אמורים לצאת קטסטרופה. אני הייתי ילד בן חמש, ואבא שלי נהיה חולה, ואימא שלי אלמנה עם... סליחה, אה, אישה בת 38 עם חמישה ילדים קטנים, שאחד עם בעיה כזאת ואחד עם בעיה כזאת, ובעל על נעורייך, אחרי שאת עוברת סיביר ועוברת אה, אוקסודוס, ו... בל נעורייך מקבל גידול בראש, וכל הכסף הולך לניתוח באמריקה שלא מציח, וחוזרים לארץ, והוא נהיה צמח, ושנתיים את לידו, והילדים מפוזרים אצל משפחות, ואני בכיתה א' יושב כשנה שלמה ולא לומד לקרוא, כי אף אחד לא עלה על זה שאני צריך משקפיים ואני לא רואה את הלוח. באותו גיל, יום אחד קוראים לי ולאחי, אבי נפטר, ומישהו אמר שהגדולים יהיו, והייתה וש... תינוקת אחת שנבדה כשהיה בשנייה חולה ועכשיו היא בת שנתיים, ואני בכיתה גיל שבע, אחי בגיל שמונה וקראו לנו ברחוב בן זכאי, בני ברק זה, אני לא אשכח את עמוד, חש... עמוד טלפון בחיים, בין רחוב דסר לרחוב בן זכאי. נותנים לנו שם להעלות אותנו לדוד שלי, שם יספרו לנו ויקחו אותנו לשבעה. הלוויה כבר הייתה יום קודם. ואני לא יודע למה לא קראו לי, אני הייתי קצת אוטיסט כזה, אתה יודע, מגיל חמש, שנים מדודים, ולא הייתי ילד קל, אז עברתי הרבה דודים. ואז אחי מקריא לי, אחי מושך אותי ורואה מודעת אבל, ואומרת, אתה יודע מה כתוב פה? משה פר... אני... הוא מקריא לי, משה פסח בן ישראל צבי הלך לעולמו, אפילו לא ידעתי שם של אבא שלי. וואו. ידעתי אבא, וככה קרה, איך הכי אומר, ב... במעמד הזה היכולת הזעזע אותנו נלקחה. וואו. אבל אימא שלי ירדה מאיגרמה לבירה עמיקתא, והלכה לעבודה, אני זוכר. מה שאני זוכר מהילדות, זה אימא שלי חוזרת מעבודה אצל בבית של מישהו אחר, היא ואחי הגדול שנשא את רוב העול, יושבים במטבח, סוגרים את הדלת ובוכים. Wow. בטח, מה זה היה, ואז התחלנו להילחם על החיים. אמא שלי נלחמה על החיים, הקימה אותנו חמישה ילדים, גם כלכלית, גם זה. התגלתה כגאון גאון עסקי, הייתה סוחרת. אה, טוב, אני מבינה מאיפה זה, זה הגיע. מדברים על סיירתא דשמיא, השקיעה את הכל במניות בנקאיות, בנקאיות בשנות ה-80, שעלו ועלו ועלו כל יום באחוז. ואז יום אחד הפקיד בנק אומר לאמא שלי, גברת כץ, אסור לי להגיד, אבל זה לא יוכל להימשך, זה לא נורמלי. זה משכה את הכ והזהב, והדולר, מה? קנתה זהב ודולרים, וכשהמניות ירדו, הזהב עלה. מדהים. והדולר הכפיל את עצמו. מדהים. וככה זה הלך, ואז כאן נדיר. מדהים, אבל... מדהים, והיא, מדהים. והיא, אמא שיש סייעת... מה שקיבלנו בחיים המשפחה שלה, אני רואה את זה כל יום. את יודעת, אומרים לי, yes, יש סייעת... תשמע, אני אומר, אני יכול לכתוב ספר. אז אומרים, מה הסיפור שיפתח את, הסי, את הספר? אני אגיד, סיפור שיראה אולי פשוט, ואני לא אשכח אותו לעולמי עולמים. הקמתי את הכל בדר בשנת 95', ואז... הבאתי, הייתי בסין, והסיני אמר לי, קח פורצלן, אם היה דמויות פורצלן שמכרו בה הכל בדולר, כן. והבאתי ארבעה-חמישה קונטיינרים לנסות. עלה לי שתיים וחצי, ונגיד מכרנו לזכיין בשלוש עשרים, והוא מכר בחמישה, וזה נחטף ברמה של כמו נשב. ואז הזכיינים, חמישים זכיינים, רואים את אומרים, תביא, תביא. עכשיו, אתה לא יכול לעמוד מהלחץ, מה תגיד עכשיו, שצריך לנסוע לסין, לחכות לך? אמרתי לעצמי יום אחד, מחר אני, היה גם כפר הששויים וזה, מחר אני בא, אני בא למשרד, יושב שעה, עושה סדר, נוסע לדרום תל אביב לשוק של הפורצלנים, קונה גם בהפסד, כי בשביל להרוויח אתה צריך לייבא, קונה בהפסד, כי מרחו את זה, היבואן מוכר לך את זה בחמישה, שישה שקלים, אתה צריך לייבא את זה בשתיים וחצי. כן. ואז עומד מאיזה מסכן כזה, נראה לי, עם קרטון בפתח של המשרד. באתי מוקדם כדי לעבוד שבע וחצי, שמונה. עומד בפתח של המשרד בחוץ, אומר, את מי אתה צריך? הוא אומר, את אבי כץ. אני אומר, מה אתה צריך? הוא אומר, תשמע, הסיפור. אנחנו המשפחה שלנו, ראינו שולח פורצלנים, הבאנו פורצלנים, שמונה קונטיינרים, אבל אין לנו ימים למכור חוץ מהכל בדולר, אף אחד לא רוצה את זה, ואתם... ואתה הכל לא בדולר. פתחתי, את יודעת, אם אני הבאתי נגיד עשרה סנטימטר, הוא ראוי 12 סנטימטר, כאילו לא יכולתי להביא את זה בכלל. אמרתי לו, כמה יש לך? אומר לי שמונה קונטנטר. אמרתי, כמה אתה רוצה? אמרתי, תן לי שקל, שמונים, שקל תשעים. אמרתי, אני אתן לך, רק תביא את זה היום, ולא נסעתי את תל אביב. אני כזה הדבר, אדם עובר, אומר, רגיל. אני אספח סיפור וזה יסביח בבת אחת את כל החיים. אני הייתי ילד, כמו שסיפרתי לך ברחוב. היה איתי עוד ילד ברחוב, תחשבי, לפני 50 שנה, אני מדבר איתך, לאימא היה שברולט, לאבא היה עוצמובי, ולבן הגדול היה פולו. לפני 50 שנה. שכל בני ברק לא היו 100 מכוניות. וואו. והיה בכל בני ברק 30 וילות. וואו. קיצור, אני זוכר שהדבר שהכי בא לי לעשות כשהייתי בהם בבית, היה צנצנת גדולה, וכל פעם שבאים, את הכסף הקטן זורקים בצנצנת. היה חלום רק לקחת חבילה כזאת <laughs> וללכת. <laughs> זה, זה ככה זה היה. זה היה הפער בינינו. כן. Okay. גם אחד, במקום ללכת לבית ספר, הלכנו לים. עכשיו, לא היה עונה, זה היה ריק, קפצנו מעל הגדר, הוא נפל על החול, בחול היה תעודת זהות. כן. ואז, אה, בתוך התעודת זהות היה 200 לירות. את צריכה להבין שאמא שלי, נגיד, קצבת שאירים, יוצא צבא, אלמנה וחמישה ידים, קיבלה 620 לירות וחסכה מזה. וואו. היה 200 לירות. אני וואו. אמרתי לו, בואו ניקח ונזרוק את התעודת זהות. עכשיו, בינינו, כל מה שמקולקל בי, הוא קלקל בי. זה לא שאני הייתי עד המושחת. בדיעבד, בפרספקטיב האחור, אני אומר לך... אני הייתי הילד הטוב, okay. הוא קלקל אותי. אתם עדיין חברים? כן, אבל, ואז נפל עליו איזה רוח צדיקות. Oh. לא, נחזיר ונחזיר ונחזיר. שמעת אבדה. ואז התקשר, היה אז משרד תקשורת, אחד ארבעה בו, מה שהיה מודיעין, ביררנו את הכתובת, רחוב הלחי, הגיעו שתי עבריינים מזה. הוא קבע איתם רחוק מהווילה, שהיה בשביל יגיד שהוא מביא עבריינים ליד הווילה. יוצא בן אדם מווליאנט, היה זה עבר יניביה, את הכפכפים גופייה, כמו שאת מדמיינת, באים שתי אנשים, אומר, ילד, איפה התעודת זו? חבר שלי נותן לו, הוא מוציא את המאתיים לירות, דוחף לכיס של החבר שלי והולך. הוא רצה את התעודת זו, הוא לא אכפת למאתיים לירות, אכפת לה כאב ראש. נהנינו שבוע, שבועיים במאתיים לירות. נסענו מוניות, הלכנו פעמיים ביום בסרט, לא מבינה, חכי, זה הסיפור. עברו שנים. אני, החבר שהיה במצב בנפילה, ואני הייתי בהצחה, ונפגשנו, אנחנו כאן, אנחנו נאכלים שם צ'ונט, ואז אנחנו מדברים על הסיפור. ועד אז הוא עוד מתעקש שהיינו צריכים, ואני עוד חושב ש... <אז> אני זוכר <אז> עכשיו את הכאב בלב שהיה לי כשראיתי את המאתיים לירות והוא הולך להחזיר את זה. <laughs> למדתי מזה שהשבע לעולם לא יבין את הרעב, והרעב לא יבין את השבע. ורע ושבע זה לא תלוי מה יש לך, זה תלוי מאיפה באת. גדול. בסוף, בסוף, זה בסוף, בסוף, זה. בסוף, בסוף, זה אדם לא באדם שהיה לו ופה. לא, כי אני גם רואה, הנה, מהסיפורים שלך, וגם קראתי לך, וזה, זה כאילו רודף אחריך, זה נדבק אליך. אומרים לא, כסף, נדבק לכסף. זה... לא, אצלי לא הכסף, המהפכות, אני מצליח לזהות. נכון, כי גם לזהות. נפלת, אתה בכל זאת, היה לך נפילות. אין נפל, היה, אי אפשר, אין, אין בלי נפילות. כל השאלה <אז> היא... אוקיי, היא... איך קמים מנפילה? קודם כל, המסקנה היא הראשונה מהנפילה. קמים מנפילה בסיידת ישמעיה. אני אומר לך עוד פעם, הפילו אותי, קניתי סטוק צעצועים ענק והייתי אמור לקבל 50 קוטנר ומכרתי את רובו ומי ששלח לי עשה לי עוקץ של אחד חלקי 12. בסין קונים תריסרים. לכן הארגזים תמיד, אם את מסתכלת וזה, כל דבר הוא 6, 12, אתה מסתכל על קרטון זרוק ברחוב, תראי במכפלות של 12. אוקיי. ובאירופה קונים ביחידים. אני קניתי בתריסרים וקיבלתי יחידים. אז הוא עמד בתנאי, אני לא יכול להגיד לו כלום, הוא משך את הכסף מהבנק, אבל לי זה ניקה את כל השניים, שלושה מיליון דולר שעשיתי עד אז, ועוד חוב של שתי מיליון דולר. זה היה חמשת אלפים דולר ריבית, חמשת אלפים שקל כל שבוע ריבית. יואי, מלא. מכרתי את הדירה, אני עם שתי ילדים, אני גר בבני ברק, ליד בני ברק, ואני אומר לאשתי, אם אנחנו מתחילים את החיים, לא נתחיל במקום הכי טוב ברעננה. עכשיו, היה בניין של דרום אפריקאים, שי עגנון 22, יש בריכה למעלה. נכון. ודרום אפר רצו להזכיר את זה רק. דרום אפריקה הייתה אז במצב לא משהו, אז נתנו לי שכירות מאוד זולה בשביל שיוכלו להוציא אותי תוך חודש. ואז כולם חשבו שעליתי ברמה ובעצם שיימתי. עכשיו, לקחתי את השוס, באתי לבנק, סיפור אמיתי, נסעתי לבנק מזרחי, היה יגר, השבוע האחרון שלו כמנכ"ל בנק, הוא כבר נפטר. נכנסתי אליו ואמרתי לו בוא תקשיב טוב, עורכי דין יאכלו את הקונטיינרים, אני חייב לך מיליונים, עשיתי את זה פעם אחת, אני יודע לעשות תן לי את הקונטיינרים ותן לי עוד אשראי, ‫אשחרר אותה מהמכס ומע"מ, אני אציל את שנינו, אני אחזיר לשנינו את, את הכסף. הוא, הוא אמר זה לי, זה הדבר, ההחלטה האחרונה שאני עושה, ואני עושה את זה, ‫תביא את אחיך, אפתח חשבון, נתן לי 400 אלף שקל, ‫שכחתי את הקונטיינרים, ‫נסעתי לכפר סבא, לרונן לוי, שהיה לו חנות אחת, כפר הששויים, ועשינו 100 חנויות. ואז חיפשנו פריטים להפתעות לכפ... לכפר הששויים בחמש שנים אחרי זה, פתחנו את הכל בדולר. ואז ראינו שהכלי בית הכי רווחי בהכל בדולר, ואין רשת כלי בית, עשינו את ששת. ואז נהיינו כאלה גדולים ששת, והתחברנו עם הריבוע הכחול, שמלמטה השתלטנו על ורדינון ונעמן. יואו! והוורדינון וה... היה 30, מתוך 33 חנויות, 30 חנויות פתוחות בשבת. החנות שעשתה הכי הרבה כסף הייתה בשפיים. אה, איך שכנראה, ורדיון חברה ציבורית, לא יכולה לקנות חברה ולחרב אותה. 12% מהמחזור של ורדיון היה בשבת. וואו. ואז החנות הראשונה, הכי חזקה, יצאה איסייעתא דשמיא, שאיך שקנו את ורדיון, קיבלנו מכתב שמפירים את החוק של איזה, לזר... מה שנקרא שימוש חורג וזה. עכשיו, את יכולה עכשיו לצאת למלחמה שבע שנים, משפעים קיים עד היום. קודם כל אמרתי בדירקטוריון, תשמע, אנחנו עוברים על החוק, אנחנו דויקטורים, סגרתי את החנות הזאת. גדול. חכי. לאט-לאט התחלנו, בתהליך מסוים, עבר שנה או משהו, לסגור חנויות. אחי הלך לרב שטיימן, התייעץ איתו במשהו וזה. משהו רצה לעזוב, לא עזוב. לא משנה. שאלת הרב שטיימן, אמר, קנינו את דבר דינון, חנויות פתוחות בשבת. הרב שטיימן אמר, תעזוב את העסק, תחי הכי רב, תגיד שאתה עוזב. אמרתי, אחי, אני אלך לרב שט אמרתי לרב שטיימן, אמרתי לרב שטיימן, קנינו את הרשת, 30 חנויות היו פתוחות בשבת, סגרתי עד היום כולם חוץ משמונה, עוד שנה אני נסגור גם את השמונה. זאת אומרת, ברור. זה עניין של רעב. זה לא עניין של רעב, זה תלוי מה אתה מציג לו. זה מה את שואלת. איך שאתה מציג לו, זה לא מה את שואלת. זה אני אומר, אדם הולך לרב אתה רוצה, רוצה, לא רוצה. אחד בא לרעב, אמר לו שהוא רוצה לפתוח חנות בנווה שאנן. אז הוא חוזר אליו, אומר, שיהיה לך בהצלחה. חוזר אליו אחרי חודשיים, הוא אומר, אני לא מצליח. הוא אומר, פתחת חנות נעליים ואתה לא מצליח? הוא אומר, לא, פתחתי פלאפל. הוא אומר, למה פתחת פלאפל? זה של נעליים. הוא אמר, יש Yeah. נכון. אז רגע, מה החלום שלך? שלא יהיו עסקים בשבת? שכולם ישמרו שבת? מה, <laughs> מה... החלום שלי, מה? יש לי שתי חלומות, בקטן ובגדול. אוקיי. Okay. בקטן זה להקים כולל, שבו אני אקח, אני אחליט ככה, מן מנ חירבונן כתוב, מי, המ מי המלכים זה תלמיד חכמים. אם משכורת של אברך ממוצעת היום מ-2,000-3,000 שקל, אני רוצה להשיג עשרה אנשים, שאני אחד מהם, כל אחד ייקח לעסק שלו משרה, משכורת של 10,000 נטו, אוטו, ביטוח מנהלים, קרן השתלמות, למצוא עשרה אברכים שייכנסו אל הכוהל ויקבלו אוטו צמוד, עשר אלף שקל, ביטוח מנהל קרן השתלמות, אבל נעשה בחינה, ריא, אלף אברכים יבואו להיבחן, ונבחר את העשרה הכי טובים, אלוהים. והם יהיו הכוהל אלה. הכוהל אלה זה אחד של עשרה. יפה, אבל לא תשחית אותם עם כל הכסף הזה, והם יכולים להיות בזה? למה משכורת? למה בן אדם, עם עשר אלף זה משחית? למה אברך לא צריך לקבל משכורת? צריך, בהחלט. למה אסור שיהיה לו פנסיה? למה שאסור שיהיה לו כאלה השתלמות? לא ידעתי שאין להם. אה? לא ידעתי שאין להם. אין להם, מה? אין כלום. למה לא ביטוח מנהלים? למה אם קורה לו משהו שלא יהיה לו ביטוח מנהלים? למה הוא צריך לסיים? אז למה רק עשרה? צריך כסף. עשרה זה ככה, אני חושב עשרה זה חלום אז קטן. אז זה אחד מהשני? חלום גדול, יום אחד באמת ללכת לישון ולא לרצות מחר לעשות משהו. זה לא נראה לי יקרה. זה לא ח... נראה לי יקרה לך, חלומות... זה דרייב... חל... את יודעת, זה... השני זה חלום, הראשון זה חזון. את יודעת okay. מה ההבדל בין חזון לחלום? Okay. יפה. ברחוב באזל, בכיכר באזל, בתל אביב, יש סמטה מאחורה שנקראת סמטת אל-קלעי. אוקיי. Okay. קטנה, מאחורי כיכר באזל. לא okay. מכירה. בבאזל, בבאזל יסדתי את מדינת היהודים. ש... מי זה הרב אלקלעי? הרב אלקלעי היה יהודי שחי 50 שנה לפני הרצל, ב-1850 היה הרב של שסרייבו. היה הוגה הציונות המדינית הראשון, היה בארץ שלוש פעמים, תעשי בגוגל. כתב, כתב ספר שנקרא גורל להשם, כתב ספר שבעצם זה הספר של הרצל למדינה יהודית. ואם את חושבת שזה מקריות, הסבא האורתודוקסי של הרצל היה בימים נוראים אצל הרב אלקלעי. מדהים. חכי, אז למה הרב אלקלעי הוא לא חזה המדינה והרצל הוא... הוא... כי להקים מדינה צריך לעשות קונגרס, ולהביא אנשים, ולעשות קרן קיימת, ולעשות סוכנות ולעשות. אם אתה עושה את זה, אז אתה מקבל את הרחוב הראשונה בעיר העברית הראשונה. הראשונה, ואם אתה כותב מכתבים וספרים, אתה מקבל סמטה מאחורי כיכר באזל. זה חולם וזה חוזה. חוזה זה אחד שעושה. גם השומר פה בשער רצה להיות אבי כץ ולעשות קונגרס. ועד מה אני שומע הכי הרבה? אחרי כל הכבוד, מה המשפט הש... לא באותו יחס. למה העלית בשש שקל? למה? זה לא? אגב כבר ירד, אבל לא זה אני כ ש ש... שבפער ניכר, אבל הבא בתור ששואלים אותי, זה נשבע לך לקחת לי את הרעיון. כן? כן, אנשים חשבו ואנשים אמרו. אבל אתה יודע שבאיזה, למדתי את זה מעולם השידוכים, ששתי חברות שידחו, לא, אחת היה לה רעיון, אבל אחת, אחרי כמה חודשים אחרי, הלכה ותפרה את זה וזה וזה וזה, והשנייה אמרה לה, לא, לא זה שידוך שלי. והיא אמרה לה, זה לא שידוך שלך, אני שידחתי. והיא אמרה לה, בואי לרב, אמרה לה, בואי לרב. ואמרה, בואי לרב, הלכו לרב. סיפור אמיתי. ושאלו את הרב, מי זה? אז הוא אומר רעיונות מסתובבים פה מלא, אבל מי שלא מבצע זה לא השכר של מי שמיצע. חזון או חלום, תסתכלי. בדיוק, בדיוק. אבל חזון או חלום, אהבתי את זה. היית חולה קורונה? הייתי חולה קורונה חמישה שבועים. יש קורונה. יש קורונה. אתה עושה את זה בשבילי. קיבלתי קורונה. אנחנו נדבר על זה, כן. שבוע ראשון. לא אמרתי שאין קורונה, יש קורונה. היה לי שפעת עם כל התסמינים. תחושה רעה, שפעת קשה. כן. אחרי כמה ימים אבל סתם לא היה לי כוח. חלש כזה. כבר ידעתי שיש לי קורונה, כי ביום השני עשיתי בדיקה. שבוע אחרי זה, פתאום הולכים לך הכוחות ברמה של סף מוות. ש... אין לך חמצן, אין לך... אני אומר איך שבא הרופא אומר לך, תספור עד שלוש, אתה אומר, ולא יכול להגיד אחד. כמו בסרטים, שמישהו רוצה להגיד מי הרג אותו, והוא, והוא נופל לראש והוא מת. הרגשתי שעוד יום, את יודעת, ממש אתה יושב, עושה חשבון נפש. קודם כל, אני רוצה להגיד לך שהדבר הטוב שיצא בקורונה, תמיד חשבתי על אנשים שיודעים שהם הולכים למות. אמא שלי כבר שלושה, ארבעה חודשים ידע, או אנשים ש... מה, מה, איך איך אתה חי? מה? אז קודם כל, את יודעת, חשבתי שאני הולך למות ואמרתי, יאללה. עשיתי חשבון נפש, אמרתי, יאללה. סבבה. לא, לא סוף העולם. קודם כל, גיליתי שגם מזה אני לא פוחד כל כך. באמת, גיליתי על בלייב. אבל פתאום למחרת השתפר המצב. מהידרדרות שיכל להיות עוד יום... והשתפר מהר, אבל עוד שבועיים הייתי חולה קורונה, עד שיצאתי נקי. ובחשבון נפש הזה ש... שעשית, על התחלת לקחת על עצמך קבלות, משהו? להגיד לך מה, לא, דווקא עשיתי חשבון נפש מה שעשיתי, ואמרתי לעצמי, אם הלך המוות תופס אותי <laughs> עכשיו, אני עושה לו, <laughs> אני צוחק לו בפנים, הוא אומר, הגעת מאוחר, כבר הספקתי. <laughs> יפה, <laughs> <laughs> אהבתי. <laughs> יש <laughs> משהו is... שמפחיד אותך? מה? יש משהו שמפחיד אותך? פיזית? רק לא, פיזית. לא, לא, רק פיזית, לא. אתה מפחד פיזית? <laughs> אני, פיזית מאוד, פחד גבהי, ענייני מאוד, אבל <laughs> שיום אחד אני הולך לפסיכולוג והוא יפתור לי אותו, שקורה לי כל כמה חודשים. זה שאתה מאמין בפסיכולוגיה זה מקסים, כן, נו? לא, אני אומר, לא הולך. יום אחד, תראה, אני רוצה לחשוב, חלום, חלום, כן, כן. זה חזון, זה נראה לי יותר חזון, כן. שאני ישן, ואני פעם קופיקס, או פעם כפר ששועים, או פעם זה, ופעם זה, ופעם זה, ובעשייה, ואנשים באים, ופתאום אמא שלי יראה אותי ואומרת, אבי, הגיע הזמן ללכת לבית הספר, אני בכיתה ג' ואני מתעורר, לא יודע מאיפה בא החלום הזה, ואני מתעורר. את יודעת, אז את שואלת אם יש לך פחד? כן, שאני אתעורר בגלל שזה חלום. יש לי פחד בחלומות. וואו, כן, יפה. את יודעת מה ההבדל בין חרדה? אני השגלתי את עצמי, אני אגיד לך, זה לצופים באמת. אני עשיתי לעצמי שיטה. רוב הזמן אנחנו, יש לנו חרדות, לא פחדים. אתה פוחד מדברים שלא קורים. ברור, זה רק מעטיז, זה לא... אז מה זה פחד? פחד, זה נכנס עכשיו נחש, מה אני עושה? אז כשאתה מתחיל לפחד ממשהו, תפרק את זה, זה פחד או חרדה? אם זה חרדה, זרוק אותו בצד, זה לא בידיים שלך. ואם זה פחד, תעשה מה שצריך. גם פחד זה לא בידיים שלך. זה ככה נלח... אני... אני אומר, אבל פחד, תעשה, תברח, תהרוג. <פחד>, פחד זה משהו שקורה. תפעל! אבל, ואז פתאום את רואה ש-99% זה חרדות. תעזוב אותך. ממש, מייצג. עבר עין, עתיד עדיין, והעובר כרף עין. תן לזה לבוא. נכון. למרות כל ההצלח ולמרות כל הזמן, אתה, אתה, אתה סיפרתם גם שפספסת את החיים, שהרגשת פספסת את החיים. אני, פספס, אני אגיד לך משהו. קודם כל, היום זה לא זמן של פעם. היום בלי השכלה ובלי ידע במחשבים ובלי להבין בטכנולוגיה ובלי לדעת אנגלית. זה לא כמונו שאני לא יודע אנגלית ויכלתי להצליח, זה הפעם. היום אין סיכוי, כי התחרות שאלה שעומדים מולך, הם, הם עוקפים אותך כי יש להם את זה, אז חשוב לדעת את זה. אבל אני, קודם כל, לי אין ספק שהסיבה היא שהצלחתי פחות, או בעיניי לא הצלחתי, בעיניי הצלחתי זה לא משנה, או שהייתי יכול להצליח בעיניי הרבה, זה בגלל שהיה חסר לי כלים. Okay. הדבר שבו הייתי מצליח ולא חסר לי כלים, זה אם הייתי הולך בדרך להיות ראש שיבה, או בדרך התורנית, מה שאמר הרב לרב שך, היה לי היום את הישיבה מבחינה תורנית וכלכלית הכי חזקה בישראל. ויש לי את הנוסחה איך לעשות את זה. נו, no, אז קדימה. כסף כבר יש לך, יאללה. העולם הזה, העולם הזה, יצר, لا, היצר, די, היצר, היצר, את יודעת מה ההוכחה שלי שאני צודק? נו. אני רואה כמה יצר רע נלחם. <laughs> אם לא הייתי צודק, אולי אני נלחם בי ככה. <laughs> אז נו, אני לא... טוב, הנה, אמרת לי שאני, זה הדבר האחרון שאתה הולך לעשות, עכשיו אתה נח עד יום ראשון. זאת אומרת, אתה כבר מרווח לך את החיים, אתה כבר לא בא בשגעת, כי אתה מבין שאוקיי, הכל בסדר, אז אתה כבר מצליח לנצח לא, אותם קצת. לא, שתי דברים אני מבין. אני מבין, אני מבין שזה לא משנה כל כך המאמץ בש מבינה? Okay. אם אתה מתגרש ונותן חצי מכל מה שיש לך בלי לריב, אז אתה כבר לא... מבין שעשרים שנה אחורה, משעה 12 עד 6 עבדת לא בשבילך. אז זה חייב לרסן אותך קצת. ודבר שני, אתה יודע, אתה אומר לעצמך, אם... איך אומרים? אז הייתי נהיה שובה, הייתי נהיה דנקנר. תראי איך זה נראה, גם לא מציאה. אז אני כבר לא יודע מה זה מציאה. מציאה להיות שמח. או, oh, מה זה שמח? זה גילוי הנפש. Yeah. איך תגלה את הנפש? תחזור לכולן. טוב, אנחנו תכף מסיימים. יש לנו ממש בקצרה, זה תשובות שצריכות להיות קצרות ומהירות, שאלון מפתיע שלנו. אוקיי, אז איך נראה סדר היום שלך? אני... ארוך. לא, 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 לא. אני צריך להתחיל מהערב. אני בערך ב-8-9 מכבה את הטלפון. בערב? מכבה. יפה. אני גם לא יוצא מהבית עם טלפון לבלות או למשהו. פשש, אימא שהיא אמרה לי שמי שיוצא בלילה עם טלפון הוא אסטילטור. הגדול. עכשיו, אני לא מדליק אותו לפני תשע בבוקר. אני קם, אני מתפלל, בדרך כלל לא במניין, אני שותה קפה, יושב עם עצמי ואז מדאיג את הטלפון. ככה זה מתחיל. הפגישה הראשונה שהיא לא תהיה לפני עשר. לא תהיה לפני עשר. והיום כבר אני בעיקר פגישות של אנשים שעובדים, ב... ‫מנהלים עסקים ש... שקשורים אליי, וזה בעצם עצה, לצאת עצה, לעזור בדרך, לעשות קשר. היום כבר הרבה פחות, היום כבר... נהייתי עצלן. אוקיי. לכן אמרתי לך... לא, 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 לא... לכן אמרתי לך, לכן אמרתי לך, שאני כבר לא אהיה עשיר גדול. כי דיברנו על זה שאם אתה לא חרוץ, חרוץ, החריצות יצאה ממני. בסדר, כי יש לך מספיק, זה למה. לא, כי יש לי מספיק, לא הרבה מספיק, זה המשפט. בסדר, יש לך מספיק. מה אתה עושה לפני שאתה נרדם בלילה? קורה, תמיד קורה. תמיד קורה, כן. איזה מחשבה מלחיצה אותך. קורונה. <laughs> לא, היום כבר לא. היום כבר לא. למה? אפשר לחשוף את זה עוד פעם, שמעתי, מה המחשבה? לא? אני חושב על ילדים. יש, לך... יש לך ילדים, אתה כל הזמן סורק אותם. איפה הם? מה הם? זה מין משהו מובנה שאתה אפילו לא שולט על זה. נכון. <laughs> אתה רגע ער, מעביר את הקרובים <laughs> אליך <laughs> ב... <laughs> בראש. <laughs> אז איזו מחשבה מרגיעה אותך? <laughs> לא מחשבה. אני, אם אני שותה איזה כוסית טובה של וודקה, אז אני רואה את החיים ויודעים <laughs> יותר. הבנתי. <laughs> מה <laughs> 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 החלום שלך אם היית מקבל כוחות על? להיות ראש שבעה שהישיבה הכי גדולה בעולם. אתה תהיה, אתה תהיה, <laughs> בעזרת השם. נשלח <laughs> את הילדים שלי לשם. אוקיי, <laughs> okay, okay, האם uh, חשבת פעם להוריד את הכיפה? היא הכבידה עליך, <laughs> היה כן, כבד. כן, כן, כן. באתי לאימא שלי, אמרתי שאני רוצה להוריד את הכיפה, ואימא שלי אמרה לי שצנחן שצונח מקבל כנפיים. מקבל כנפיים, ואם הוא נפצע, הוא עובר למטבח, הוא לא מוריד את הכנפיים. היא אומרת, זה הכנפיים שלך. אז מה, אני אהיה צבוע? הוא אומר... הכנפיים. מה, הוא צבוע שעובד במטבח והולך עם כנפיים. הוא היה צנחן, היא אומרת, היית צנחן, איך עם הכנפיים? איזה גיל זה היה? בצבא בערך. בצבא. אה, מה אתה הכי אוהב בעצמך? שאני יודע לתת פתרונות ללא הכנה. לשלוף. אני נכנס לישיבה, את יודעת, העולם חושך, ואז אני אביא את הפתרון, ואני לא רוצה שיגידו לפני זה מה הבעיה. אני... הפתרון שיעבור רק כשאני אגיע בתול לבעיה. יפה, יפה. ושאלה אחרונה. איך אתה שותה את הקפה שלך? בלי סוכר פעם אחת ביום, ואני מכין לעצמי. יפה. אבי כנס, נהניתי מאוד מאוד מאוד. אני מחכה לבוא לפתיחה של ה... הישיבה שלך, ואני סביר. מחכה לעשות על זה כתבה מרגשת מאוד. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה.